אחרי דרום אפריקה, ביטולי הקווים מישראל נמשכים. אנחנו רואים שהשינויים הגיאופוליטיים בעקבות השביעי באוקטובר מתבטאים גם במפת התעופה, במקומות שבהם יש לישראל קשרים חמים וישראלים מרגישים איתם בטוחים. אנחנו רואים שם הגברה של הטיסות, במקומות אחרים אנחנו רואים שינויים של הטיסות. הפעם אירלנד ומרוקו. אל על מבטלת את הקווים לדבלין ולמרקש. הביקושים אומרים בחברה היו נמוכים. אבל בפועל יש פה גם יותר מזה. אירלנד ודרום אפריקה נקטו קו נוקשה מול התנהלות ישראל. ספק אם נראה ישראלים שטסים לשם או תיירים משם שמגיעים הנה. אנחנו ממשיכים לזהות היחלשות של ביקושים ליעדים דבלין שבאירלנד ומרקש שבמרוקו. והודענו על המשך השעיית הפעילות בנתיבים האלו. כנראה ציבור הולך וגדל של ישראלים אמר, אני לא מעוניין לטוס למדינות האלה, ובעקבות זה אל על החליטה לארגן מחדש את הלוח טיסות שלה. למעשה בתקופה האחרונה מבוטלים לא מעט קווים של החברות הישראליות. כך בשנה הקרובה יבוטל הקו ליוהנסבורג, לדבלין, למרקש, וגם ליעדים אחרים במרוקו, לשארם א-שייח ולאיסטנבול. ניתן לראות סרטוט מחדש של הגיאוגרפיה של התיירות בעידן שלאחר השביעי באוקטובר. ואנחנו מחלקים את המדינות לשתיים, מדינות שאליהם יש סכנה שקשורה לביטחון האישי, מדינות כמו סיני, כמו טורקיה, כמו מרוקו, והקבוצה השנייה של המדינות, אלה מדינות שבהם הישראלים אולי אומרים, אולי אני לא רצוי שם, אולי אני לא רוצה להוציא את השקלים או את הדולרים שלי כדי לתמוך במדינות האלה. למעשה בקווים האלה גם לא פועלות חברות תעופה זרות, כך שאין דרך להגיע יותר אליהם באופן ישיר. נוסע שמעוניין יכול לעשות קונקשן בשדות התעופה הגדולים של אירופה שנותרו פתוחים לישראלים, ולהמשיך בהם בטיסות המשך לכל היעדים האחרים, לרבות טורקיה ולרבות מרוקו ויעדים נוספים בעולם. וברקע גם חברות התעופה האמריקניות לא ממהרות לשוב לישראל, חלקן לא ישובו לכאן עד חודש אפריל ואפילו חודש מאי. מפרוץ המלחמה אנחנו באל על הודענו על השעיית הפעילות בנתיב לדרום אפריקה כבר מסוף מרץ הקרוב. אותה השעיה בין היתר תאפשר לנו להגדיל משמעותית את כמות הטיסות שלנו בין ישראל לארצות הברית ולתאילנד. רואים ש... יונייטד ממשיכה להשעות טיסות, ולאל אומרת, ובצדק, אנחנו נשנה את לוח הטיסות שלנו לחודשים הקרובים בשביל לתת מענה טוב יותר למפת הביקושים החדשה בעקבות השביעי באוקטובר, ועל ידי כך להגדיל את ההכנסות הטיפוליות שלנו. מטוסים מחלק מהקווים שבוטלו על ידי החברות הישראליות יוסטו בעיקר לארצות הברית ולתאילנד, שם הביקושים כמובן רק הולכים וגדלים.